מה זאת אומרת יהודים? מה שאתה שומע, סלמן. מעבירים אותך ליהודים ויש להם כבר משימות בשבילך. מה, אתה רציני איתי? אני מעדכן אותך שבזכות מקור שלי תפסנו הרגע את המבוקש הכי בכיר בשנתיים האחרונות, ואתה אומר לי שמעבירים אותי יחידה? זה לא אני, זה מגבוה. יש עכשיו מאמץ על תג מחיר, מעבירים הרבה הקצאות. מה, אני הקצאה? כל ההכשרה שלי על הפחה והערבית תלך עכשיו להזזל בשביל איזה חבורה של ילדים ונדליסטים, נו באמת. ערן, תירגע, אתה מכיר את השטח, אתה קורא דוחות חקירה, אתה יודע בדיוק כמוני כמה פעמים תג מחיר היו מניע לפיגועים שיצאו, זה לא פחות חשוב. עכשיו אני ערן, דווקא אהבתי את השם הערבי שלי. אתה עכשיו דוד, וזה המצב. אתה מוזמן להכיר את השטח, את האנשים. כן, אני מכיר, זאת בדיוק הבעיה. אתה תתמודד. לא סתם בחרות דווקא בך. רמי, אתה צריך להבין. באמת, אני אומר לך, אני מעדיף לנגב חומוס בבלטה מאשר בגבעות האלה. ערן, חלס, תתבגר. מה? מה זה, ציפורים? חוכיות. זה ציפור מוגנת. כנראה צעדים מהכפר השאירו את זה שם, שהכוחות שלנו הגיעו, אני אטפל בזה. או, תבול בזמן. ערן, תכיר זאת קרן, הדיסקאית שתעבוד איתה. קרן, ערן הראל. יש לנו כבר יעד ראשון לגיוס ודחיפות מאוד גבוהה. אני מציעה שתעיף מבט ונתחיל לשאול שאתה מוכן. מה, זה סופי? כן, זה סופי. תן לנו רגע. אתה ממודר בחומר כזה? צודקת לגמרי. יהודים זה לא העסק שלי. בהצלחה, ערן. סומכים עליך. טוב. זה היעד הראשון שלך. יהודה הרמן, בן 17, מקום מרעננה. לשם הלימודים על הפרעות קשב וריכוז, הוא בחור מאוד אינטליגנט וחריף. נחשד בכל מיני עבירות רכוש שונות כלפי פלסטינים, ומה שבעיקר חשוב זה הגישה האפשרית שלו לפעילי תג מחיר מרכזיים. טוב, קרן, באמת, אתם לא מבינים מה זה. אני מכיר את השטח הזה, אני מכיר את האנשים האלה, אני הייתי שם. השתחררתי מהצבא לפני ההתנתקות, רגע לפני הפינוי שם, הייתי שם, נסעתי לגוש קטיף, הייתי עם האנשים האלה. אני מכיר אותם. התחילו לרוץ שם איזה שמועות שיש בינינו משטב של השב"כ, כאילו, וזה לילה אחד, לפני שהכוחות נכנסו, העירו אותי שלושה גבעונים, הוציאו אותי מהשגה, שדפקו לי שם מכות רצח. מה זה, טוקים? חוכיות. חוכיות? כמו חוכים? כן. מה שקורה, החוכית מאכילה את הגוזלים שלה עם הזרעים של החוח. אשתי. טוב, יש לנו הרבה עבודה לעשות. יהודה הרמן. כן. שיהיה בהצלחה.